אנחנו נמצאים בשערי העבודה לרבנו יונה, באות ממתת. אחר הביאור הזה, איזה ביאור? ששבוע שעבר ראינו שהרב מביא שיש אנשים שיש להם עושר ויש להם הצלחה ויש להם זה, אבל זה להם לרועץ. למה? וישמע נשורון ויבעט. הוא מתחיל להרגיש את הכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אני ואני ואני ואני. ואז, ושכחת את השם אלוקיך. וכאן רבותיי, זו כפירה. זה מה שנקרא, אני והוא יכולים לדור בעולם אחד. למה? כי הוא לא מודה בקדוש ברוך הוא. הוא בוטח על כוחו, הוא גאוותן. מה זה גאוותן? זה אני. אני ואפסי עוד. זאת אומרת, הוא כופר באלוקים חיים. מר מנן. מר מנן, שאדם מרגיש שהוא ישות, שהוא משהו, זה הדבר הכי נורא שיכול להיות. מקום ארון, אנחנו חוזים עכשיו בפרשיות שבוע של בניית המשכן. מה כתוב שם? שארון בנס היה עומד. מקום ארון אינו מן המידה. זאת אומרת, הארון היה עומד, תדמוד מפה, תמדוד מפה, לא חסר מקום הארון. אתם לא הבנתם מה אני אומר. בוא נאמר שמשכן, הרוחב שלו עכשיו זה כמו השולחן הזה. וזה הארון. נכון? נגיד השולחן הזה עכשיו 3 מטר. עד פה... יש 1.5 מטר ועד פה 1.5 מטר. והארון שנכנס פה לא תופס מקום. אחרי ששמתי את הארון, אני מודד, נשאר 3 מטר. איך זה יכול להיות? נס. למה צריך את זה? סתם השם עושה ניסים? מקום ארון אינו מן המידה. דעו לכם רבותיי, מישהו איש ירא שמיים, הוא קדוש כמו ארון הקודש, הוא לא תופס מקום. הוא לא נרגש, הוא לא נמצא, הוא כלום. הוא מבוטל בתכלית הביטול לבורא יתברך. זה משהו שכל אחד צריך לשאוף אליו. צריך להיגאל, שבן אדם יגאל, לא מאחרים, מעצמו, להיגאל מהעניין הזה של הגאווה, של ההרגשה של הישות, של האני, מה אתה? אני, איכסה. איזה בושה זאת. תסתכלו מהצד כמה זה מגעיל. תראו לעצמכם, בואו ניקח דוגמה. אבא, לא אבא, איש עשיר שמצא ברחוב תינוק אסופי. אתם יודעים מה זה אסופי? זרקו אותו בעריסת במבוק ברחוב, ההורים שלו. אתם יודעים, בסין אסור להביא 2 ילדים, ילד אחד. אז מי שיוצא לו בת, הוא רוצה בן, אז הוא זורק אותה ברחוב בהריסת במבוק והולך. למה הוא רוצה בן? תפסו אותו 2 ילדים, יעשו לו לינג'ה, יעשו לו. אז הוא זורק אותו, ואבא בא אולי יבוא בן. עוד אחד, יזרוק עוד אחד. כמו פרעה שזרק למים, זרקו באריזות. עכשיו זה בא, לקח את האסופי הזה אליו הביתה. גידלו והיה לו כבן. תראו לעצמכם רבותיי, שיום אחד הילד הזה מצליח בחייו ומתגאה על אבא שלו. אתה עומד מהצד, לא בא לך להקיא. אחד חוצפן, מי גידל אותך? מי נתן לך את כל מה שיש לך? עם אבא שלך, עם זה שמצא אותך ברחוב, לא היה נותן לך את מה שנתן לך, אתה היית מת. או שהיית היום זרוק ברחובות כמו איזה, כמו אחד הצוענים והעניים, ואיך קוראים לזה היום? הומלסים. היית ישן על ספסלים. מי מחזיק אותך? וזה, והדמיון של מה שאני אמרתי במשל, הוא אפילו לא מתחיל. כי אותו אדם שאסף אותך אל הבית, הוא לא ברא אותך. מתי ברונם ברא את האדם. והוא נותן לו את ההצלחות. ובאותו רגע שהוא מצליח, הוא נותן לו את הנשימה ואת הבריאות להצליח, ואת ההצלחה עצמה. והכל ממנו, והוא בא ומתגאה. איזה דבר מטורף זה. אם אדם יחשוב על זה באמת, הוא יכול להגיע ממש להקיא. בושה. האדם בא ומתגאה על מי? על מה אתה מתגאה? אם בזאת יתהלל המתהלל השכל וידוע אותי, אם יש משהו בעולם שאתה יכול לקחת ולהגיד וואו, להתהלל בזה, זה רק כשאתה מכיר את השם. וההכרה הזאת גורמת לי להיות קטן ומושפל ואפס. וזה התהילה הגדולה. אתם מבינים? התהילה הגדולה היא בלהיות כלום. זו התהילה הכי גדולה. ותדעו לכם רבותיי, אין עושר בעולם, אפילו שזה נראה הפוך, אין עושר ואושר, עושר ואושר. שכאלה אומרים עושר בעין ועושר באלף. אנחנו ספרדים צריכים לגור בעין באלף. עושר ואושר. עושר זה כסף, עושר זה מאושר. אין בעולם אדם מאושר ועשיר יותר מזה שלא תופס מקום. יותר מאדם שלא מרגיש שמגיע לו כלום. זה האדם הכי מאושר, כי אף פעם לא חסר לו, כי לא מגיע לו כלום במילא. אם הוא מקבל זה בונוס. לא מגיע לי במילא. וואה. לא מגיע לו, תבין, וואה, תודה רבה. זאת אומרת, הוא אף פעם לא רוטן ולא כועס ולא אוכל את ליבו ואין לו חשבונות עם אחרים ולמה להוא ולמה...
כלום. כל מה שאני מקבל זה חסד אל כל היום. זה תודה רבה אחת גדולה למי שאמר והיה העולם. אז מה לי כי אני אלין ואבוא ואומר, הרי מה, תודה רבה, כמו שאני נושם. אני רואה בעיניי, אני שומע באוזניי. האדם לא יודע להעריך את מה שיש לו, עד שאין לו, בר מינן. לא יודע. אתם יודעים, כשיש חורף, שימו לב, בתקופה כזאת משוגעת, יום אחד חורף, יום אחד קיץ, יום חצי הקיץ, שמתם לב בתקופה האחרונה. שחם מאוד, איזה חום מעצבן, שקר, אוי, איזה קור, שחם רוצה קר, שקר רוצה חם. שהוא נשוי רוצה להיות רווק, רווק רוצה להיות נשוי, שהוא חי רוצה להיות מת, שהוא מת רוצה להיות חי. שהוא נשוי, כאילו, מה אתה רוצה? אתם יודעים מי מאושר? מי שלא רוצה, לא רוצה כלום. יש לו רק רצון אחד. מה הרצון שלו? לעשות רצונך, אלוהי, חפצתי בתורתך בתוך מעי. זה הרצון שלי, אני לא רוצה שום דבר. ואותי, זה אדם שלא חסר לו כלום. הגזרה של עושר, לא חסר לי כלום. אדם עשיר, יש לו מנה רוצה 200, אז חסר לו הרבה. יש לו 200 רוצה 400, 400, 800, וכן המדגינה הזאת לא פוסקת. זה לא מי שיש לו עכשיו 2 מיליון או 10 מיליון או 50 מיליון או 100 מיליון, זה בזה נגמר. זה רק הולך וגדל, ואתה נהיה יותר צמא. אומר הרב גאון מווילנה, למה זה דומה? לאדם צמא ששתה מים מלוכים. כך הוא יעשה. הוא רוצה עוד. זה לא ייתן לו, זה לא ירווה את סימונו לעולם, כי הוא רק יעשה יותר צמא ויותר צמא. זה מה שקורה בעולם שלנו. מסביעו רעב, מרעיב ושבע. מי שמסביע את יצריו, כל הזמן רעב יותר, רוצה יותר. איך זה? אתם זוכרים את השיר הזה? כוסית קטנה, לגמתי ועוד כוסית. זוכרים את זה של ג'ו עמר? הוא בהתחלה התחיל עם כוסית קטנה. אחרי זה, את כוסית. ואחרי זה, בקבוק והנה על אבוק. מה, שאת זכרתם איך היית נראה בשבוע שעבר בפורים? עוד כוס ועוד כוס, ואחרי זה כבר היד הולכת לבד. מה קרה? זה גרירה. זה כבר מגרר גריר, זה כבר נגרר, עוד אחד ועוד אחד. כל מי שהתחיל, התחיל בכוסית. אבל איך קוראים לזה בעברית? נגעת, נסעת? אוקיי, אח שלי. תדע לך שזה לא ייגמר בכוסית, זה יעבור לעוד כוסית, וזה יהפוך לכוס, וזה יהפוך לשני כוסות, זה יהפוך לבקבוק ולשני בקבוקים. ולצערי, אני מכיר אנשים שאנשים שלהם מתקשרות אליי, והבית שלהם הוא חורבן. למה הבעל שלה כל היום שטוי, הוא כבר נהיה ממש, ממש, ממש בגדר של אלכוהוליסט, הוא צריך גמילה, והבית שלהם חורבן, והשם יצילנו. ואיך זה התחיל? כוסית. רבותיי, מי שזה לא חסר לו, הוא מאושר. יש אנשים חושבים ש... מה? מה, אתה לא שותה? איזה מסכן אתה. אתה מסכן, שאתה שותה. זה לא חסר לי בכלל. הוא חושב שזה... למה אתה חושב שאני מסכן? כי לך זה חסר. לי זה לא חסר. זה אפילו לא מדבר אליי. אני רואה את זה כמו שאתה רואה בקבוק דלק. בקבוק וודקה, זה כמו תשבילי, כמו שאתה רואה בקבוק דלק. ראית פעם אחת שאומר, וואי, בא לי על הדלק הזה? לא יודע, אני לא. אני עוד לא גלגול של מטוס. אני לא שותה דלק. זה לא מושך, זה לא מדבר אליי. אז אין לי רצון לזה בכלל, אין לי משיכה. וסתם ככה שתדעו שאנשים אומרים, מה קרה לך? אתה לא מבין, זה וודקה, זה טעים. בואי נה, זה ויסקי של 5,000 שקל. 5,000 שקל? תן לי את זה, אני ב-10 שקל לא קונה את זה. אתה לא מבין. אני גם לא רוצה להבין. מה יש לי להבין? יש להבין שאני מטומטם של 5,000 שקל על בקבוק של משקה? על מה? ועל מי? לא, אתה לא מבין. בוא נעשה בדיקה. יש בדיקה אמיתית. להגיד מי צודק, זה שאומר שזה באמת שווה או זה שזה לא שווה. בדיקה. איך בודקים? מישהו שאין לו דעות קדומות. אתה יש לך דעות קדומות ולי יש דעות קדומות. יכול להיות שאני טועה, יכול להיות שאתה טועה. בוא נבדוק. בוא ניקח ילד קטן. בן 3, 4, 5, מצידי גם שיהיה בן 8. תן לו כוסית ויסקי. הוא צודק או לא צודק? צודק, גועל נפש. למה אתה נהנה מזה? כי התרגלת. לא בגלל שזה טעים. גם אם תתרגל, סליחה מכבודכם, לכוסית מים מהג'ורה, זה לך טעים. דעו לכם, הרגל שובר כל דבר. איך אמרו לי, אנשים אומרים לי, איזה אוכל זה? מה זה? כבוד הרב, זה טעם נרכש. שעוד הטעם נרכש. אני תאכל את זה 30 פעם, אז אתה תרגל, אז אתה אוהב את זה. זה לא טעים. זה שהתרגלת ואמרת לי שבגלל שהתרגלת זה נהיה טעים, זה לא טעים באמת. אני לא אוהב את זה. מה זה טעם נרכש? דבר טעים, באותו רגע שמת בפה, ואכל וחי לעולם. אבל אדם מספר לי עכשיו על טעם נרכש? מה הקשקוש הזה? מה זה טעם נרכש? מה זה בתשלומים? מה זה משכנתה?
תאכל עוד פעם ועוד פעם, בסוף זה יהיה טעים. לא רוצה לאכול, לא מדבר אליי. טעם נרכש, וואלה יופי, איזה מסיפור זה. שתי כוסית, לאט לאט זה יהיה נרכש, אחרי, לא רוצה לרכוש את הזבל הזה, בשביל אני צריך להרגיל את עצמי לשטות הזאת. וכן על זה הדרך, ואם זה... בכל עניין ודבר שאתם רוצים בחיים שלכם, כל עוד אדם לא נחשף אליו ולא יודע עליו, מבחינתו הוא לא קיים. לא קיים, לא מושך אותי. אני שואל אתכם שאלה, יש פרי בעולם שנקרא פפקוטו. בסדר, אני אמציא מילה. ואני אגיד לך, בא לך פפקוטו? מה זה? אני יכול להגיד לך דבר כזה? אם לא ראית ולא טעמת, אין לך בחיים עניין שאתה תיחשף, שאתה תרצה אותו כי לא טעמת אותו. כל עוד לא טעמת, אין לך עניין. אז למה אני צריך לטעום כדי להיחשף ואחר כך להיות בבחינת כבול ואסור בדבר הזה? אני הפכתי להיות מכור. מה זה מכור? עבד. אתה לא יכול בלי זה. למה אני צריך לכבול את ידיי? אין לך בן חורין למי שעוסק בתורה. זה בן חורין, אין לו רצונות. זה מקום ארון, אינו מן המידה. אין לי רצונות, אחי, מה אתה רוצה? אז אתה דפוק! אוקיי, אם לזה קוראים דפוק? תשמע, אני אגיד לך את האמת, שניצל דפוק יוצא מאוד טעים. אני רוצה להגיד לך את האמת, שניצל דפוק יוצא מאוד טעים. תקרא לי דפוק, תקרא לי מיושן, תקרא לי דפקט, תקרא לי מה שאתה רוצה. בן אדם שלא מבין עניין, שלא יודע ליהנות, אח שלי, הכל בסדר. אבל אני מאושר, ואתה לא. יחי ההבדל הקטן. אתה עם האוכל, ועם הוודקה, ועם הזה, ועם הסמים, והנטף, והשחלת, והחלבנה, ועם כל זה, אתה לא מאושר. אבל אני, כן. אני שמח. לא חסר לי כלום. לא חסר לי כלום. למה לא חסר לי כלום? כי לא מרגיל את עצמי בהנאות כאלה ואחרות שיגררו אותי להיות עבד. יגררו אותי להיות עבד. אספר לכם סיפור. רבי מאיר בעל הנס. במדרש, מספר רבי מאיר בעל הנס במדרש, יש מדרש שנקרא מדרש תנחומה, רבי תנחומה. שם במדרש תנחומה מספר רבי מאיר בעל הנס, פעם אחת הזמין אותי גוי אחד, סעודה גדולה, שהיה בה כל טוב שבעולם. אין משהו שאתה מדמיין והוא לא הביא לסעודה, זה היה בשביל... שופוני, כמו אצל אחשוורוש, בהראותו את עושר כבוד מלכותו. מה כל העניין של האדם בעולם הזה? הכי הרבה זה שיראו אותו. שופוני. אם לא רואים, הוא לא נהנה. אז הוא יכול להראות את עצמו, הוא ישים, אני יודע מה, איזה רכב הכי מנקר עיניים, ובית הכי מנקר עיניים, ומנעליים יקרות, והכל זה בהראותו. כן? חולצה של תומי המפגר, וחולצה של בוס, אני הבוס, ואני בתוך הבוץ, כן? וחולצה של, אני יודע, כל מיני שמות שד יודע מאיפה המציאו אותם, אנשים נבהלים. מה? זה נעליים של... נו, ושל זה. השם הזה עליהם. מישהו ראיתי, קנה נעליים 2,100 שקל. על מה 2,100 שקל? בוא שם, אני קונה את זה 2,000 נעליים ל-10 עונות, אחי. על מה 2,100? מה זה, אוטו? רגע, יש לך איזה נעליים כאילו, אתה לוחץ כפתור ונוקחים אותך לבד? ממש בנעל. לא, זה של דולצ'ה. דולצ'ה. מה זה מעניין של מי? זה מה, דולצ'ה לבש את זה? מה זה השטויות האלה? אתה אנשים לא נורמליים. לא שתגיד שזה נעל איכותית באמת, מבחינת האורתופדיה שבנעל. כלום, חוץ משם אין בה כלום. מה העניין? שיראו מאחורה שאתה הולך, שיש... וואו, ראית איזה נעל הוא שם? איזה נעל הוא שם? נעל של פרייר, שסילם לאותו אחד 2,100 שקל, והוא גוזר עליך אחלה קופון. עוד אחד לאוסף. עוד פסדי עוד דג, בים המלח. הנה עוד אפקט. אתה לא נורמלי. תגיד לי, מה אתה חי? אתה חי על שופוני, על תראו אותי. האדם חי על תראו אותי. על הקטע הזה שיראו, שיראו. אז הוא בער אותו את עושר כבוד מלכותו. זה היה חש וראש. מה, אתם חושבים שיש לו אותו שכל העושר הזה באף אחד לא רואה? הוא לא נהנה ממנו. אדם שיש לו עושר ולא רואים אותו, הוא לא נהנה. כי כל העניין זה... אני כאן! I'm here! הוא תופס מקום. הוא רוצה שיראו אותו, הוא רוצה את המקום שלו לראות. הצדיק מחפש להתחבא. ואת צנועים חוכמה, הוא מחביא את חוכמתו, הוא מנסה להחביא את עצמו. צדיקים תמיד מחפשים להסתתר, שלא ידעו מהם בכלל. והיו מתביישים שהיו מפרסמים אותם, והיו... הבעל שם טוב הקדוש, מהו מילים של הבעל שם טוב? אמר האורי, מה אומר הבעל שם טוב? אומר הבעל שם טוב, בדור שלי, היה עוד צדיק אחד כמוני.
היה עוד צדיק אחד כמוני, הוא זכה ולא התגלה, ואני נענשתי והתגליתי. בעל שם טוב בתחילת ימיו היה נסתר, אף אחד לא ידע מיד, אתם יודעים את זה. אף אחד לא ידע עליו. כשהוא התחתן עם אשתו, גיסו רבי גרשון מקיטו, אמר לאחותו, איך התחתנתי עם המארץ הזה. אני מברך את כל אחד שיזכה למארץ כזה כחתן, כן? ושנהיה כאלה עמי ארצות, שאי אפשר לתאר מה זה בעל שם טוב. אי אפשר לתאר בשכל, רבותיי, בשכל, אני... אי אפשר לתאר בשכל אנוש מה זה בעל שם טוב. הוא אומר, אני בעוונותיי התגליתי והוא לא. אבל הייתי חייב, משמם חייבו אותי להתגלות כי הייתי צריך לדור. שמעתם? הוא הרגיש את זה עונש. יש אנשים אומרים, בנו של עולם, מתי אני אתגלה כבר? מתי אני אתגלה? מתי ידעו מי אני? כדאי לך שלא ידעו, תאמין לי, כדאי לך שלא ידעו. פעם מישהו בא לרבי נתן אייבשיץ, מדרוב, כאלה אנשים, כל יום קיים, הרגשה שהוא משיח, שהוא אלוקי, שהוא זה. יודעים, היה פעם איזה רב אחד אמר, הרב גלינסקי סיפר שהוא עבר, שמישהו סיפר שהוא עבר פעם יד בית משוגעים. אז המשוגעים דיברו איתו ככה מאחרי הגדר. הוא אמר, בואי נה, תגיד לי, כבוד הרב, למה שמו אותי פה? אני בן אדם נורמלי. בואי נה, מדבר איתם, הוא באמת אומר, וואו, מה שמו אותם שם? מה שמו אותם שם? אז בסוף הוא אומר לו, כבוד הרב, נעים מאוד, תדע לך שזכית לדבר עם המשיח. אז החבר שלו אומר, כבוד הרב, אל תאמין לו. אני לא שלחתי אותו, אני אלוקים. אמר, עכשיו הבנתי למה הם פה. אתם מבינים איפה זה אוחז? אז יש משוגעים שיש להם שיגעון גדלות, שהוא רוצה לעל במותיו אדם אל עליון, הוא רוצה להיות אלוהים, לא פחות ולא יותר. זה מה שהוא רוצה, זה מה שהוא מחפש. הוא מחפש את הגדולה שכולם יסגדו וישתחוו לו, כמו המן, כולם קוראים משתחווים, ומרדכי לא חייב להשתחווה, כל זה איננו שווה לו, למה גם אחד דורס לו את כל הטעם. זה חורבן בשבילו. זה חורבן בשבילו. אז, כן, זה... פעם מישהו בא לרבי נתן אייבשיץ, אמר לו, רבי, אני אגיד לך את האמת, אני לא יכול יותר. אמר לו, מה קרה? הוא אומר, אני מרגיש שאני צריך להתגלות. אמר לו, לך למקווה, תתגלה. כך אמר לו הרב. איך? שוגע. אתם מבינים? אנשים. אז הבן אדם יש לו קטע של הרגשה של, רגע, שמים לב אליי, רואים אותי, מתייחסים אליי. אני אומר תמיד, אנשים ברחוב היום, הרחוב שלנו בנוי מסכנים, בקטע כזה של עוני, אין עני אלא בדעת. אז שהוא עני בדעת, מה הוא מחפש? הוא שנורר. מה אני עושה? שנורר. ברחוב היום כולם עושים ככה. אתה יכול להסתכל עליי? באמא שלך, להסתכל עליי. אתה יכול משם להסתכל עליי. אז אני שם בשביל זה כובע כזה, וגרב כזאת, ונעל כזה. יש כאלה שמים גרביים של בילבי, אחד בצבע כזה, אחד בצבע כזה. אולי על זה הסתכלו עליי. אחד עושה שיער חצי צהוב, חצי כתוב, אחד עריך, אחד קצר ואחד בינוני, על פי הקבלה. וכן על זה הדרך. אבל אנשים מטורפים. העיקר שיסתכלו עליהם, להיות הכי משונה, אבל אני אקבל מבט. זה עוני. אני צריך לרצות רבותיי להיות כמו אהרון, שאינו מן המידה לא תופס במקום, לא מדברים, לא זה. אהרון הוא היחידי שיש לו, אמה וחצי רוחבו, אמה וחצי קומתו, הכל חצי חצי, למה? אין שלם, הוא אף פעם לא מרגיש שלם. אף פעם הוא לא מרגיש שלמות שהוא יוכל חלילה לבוא ולומר אני השלם, אני הטוב, אני המוצלח, לא. זה ההגדרה של ארון, ארון זה ההגדרה של תלמיד חכם, כל ארון אינו מן המידה. אבל האנשים האלה שתופסים מקום ומחפשים לבלוע את כל העולם, זה האנשים הכי מסכנים, זה האנשים שהכי חסר להם. אז רבי מאיר בעל הנס מספר, בספר מביא את זה, המדרש תנחומה, רבי תנחומה אומר, שרבי מאיר מספר שהוא הגיע פעם לסעודה שאיזה גוי אחד, עשיר מאוד, עשיר כמו קורח, עשה סעודה גדולה. ובסעודה הזאת הוא ביקש מהעבדים שלו, מהכולם, שיכינו, הכל יהיה בסעודה. לא יהיה סוג של אגוזים שיש בעולם שלא יהיה שם. רימונים מכל הסוגים, תהנים, בקיצור, בשר מכל הסוגים, דגים מכל... אין דבר שיחסר על השולחן. אוי ואבוי להם אם יחסר. עד יחסר המזג. הגיע היום. רבי מאיר אומר, נכנסתי לסעודה, לא האמנתי שיכול להיות דבר כזה יפה. הכל בכל מכל כל, אין דבר שחסר. אתם יודעים איזה עין צריך בן אדם? הוא צריך להיות נץ, או להיות, אני לא יודע מה איזה מחשב, כדי לקלוט שעדיין בכל הסעודה הזאת, בכל הערימות האלה של האוכל, תראו לעצמכם, כל סוגי העוגות, אין משהו שחסר. כל סוגי הפיצוחים, מה שאתם מדמיינים בשכל, למעלה מזה.
הוא יכול עדיין לקלוט שחסר משהו? נכנס העשיר, כולם יושבים, כולם מאושרים, אף אחד לא התלונן, אי אפשר להתלונן. נכנס העשיר ועושה ככה. עובר על השולחן הראשון, עובר על השני, עובר על השלישי, עובר בכל השולחנות. יש לך אורחים מכובדים, משוגע. מה זה? איפה ריבוני גוזי פרח? יש גוזי פרח, גברה אומרת שזה גוזים חשובים מאוד, גברה מסכת ביצה. אמרו לו, לא השגנו גוזי פרח. לא השגתם! הלך, הפך את כל השולחנות על הרצפה. מה לאורחים? לכו! אמר רבי מאיר, ידעתי שיש משוגעים בעולם. אבל תראה מה זה גוי מטורף. יש לו הכל, אחד חסר, וכל זה איננו שווה. רבותיי, זה עשיר או אני האיש הזה? זה הבן אדם הכי עני עלי אדמות. בתוך כל השלמות, הוא ימצא חיסרון. רבותיי, ואילו העשיר זה אחד שיש בתוך כל החסר, הוא ימצא מלא. הוא ימצא משהו שעדיין יש. חצי כוס מלאה, הכל בסדר. כל זה בא מהגאווה של האדם. מהרגשה של הגאווה שמגיע לו הכל. מי שמרגיש שלא מגיע לו, רבותיי, אין לו טענות אף פעם. אף פעם לא תראה אותו מתלונן. וזה שאמרתי לכם אז על נוח, שכחיות התלוננו, זה רצה אוכל בשעה כזאת, וזה רצה אוכל בשעה כזאת, ויום אחד נוח איחר לתת אוכל לארי, והקישון, נתן לו ביס. ועל זה נאמר, אח צדיק בארץ ישולם. אבל היה בעל חיים אחד שקראו לו אוף החול, הפניקס. שעד היום אנשים משתמשים במילה הזאת, פניק, סוף החול, והם לא יודעים מה מדברים בכלל. זה הכל גנוב מהתורה שלנו. הכל. אני אמרתי לכם, לא זוכרים, אמרתי את זה פה. תדעו לכם, לכלוכית שהם אומרים, זה בתורה שלנו. צבעוני, זה בתורה שלנו. אין משהו שתנסו לחפש, הם לא לקחו מהתורה שלנו. הכל זה בתורה. אז גם העניין הזה של אוף החול, הפניקס, זה בתורה. זה הופיע במדרש. שנוח ראה את אוף החול, שהוא יושב, הוא לא... אסתר היחידה, כמו לאסתר, המלכה, לא ביקשה הנערה דבר, כי אם את אשר יביא לה הגיא סריס המלך, אין לה, תן לה את הבקשות, תן לה רצונות, זה הצדיקים. לא ביקשה דבר. שואל אותו נוח, תגיד לי, למה אתה לא מבקש ממני משהו? מה איתך? מה, עזוב, אני רואה אותך כמה אתה מתארתר, כמה... אז אני מסתדר, הכל בסדר. אמר לו נוח, אתה כזה צדיק, אתה כזה בעל מידות, מתחשב, אני מברך אותך שלא תמות לעולם. אומרים לך, זה לא פחול, לא מת לעולם. חי 1,000 שנה, ואחרי 1,000 שנה יוצא אש מהקן שלו ושורפת אותו, ואז הוא נהיה קטן ומתחיל את החיים עוד פעם מהתחלה. עוד פעם 1,000 שנה, עוד פעם נשרף, עוד פעם מתחיל לחיות. זה מובא בסיפורים אצל נוצרים בר מינן, והם גם גמלו את זה מאיתנו. זה אמיתי, זה מדרש. תדעו לכם, אוף החול, הפניקס, זה גמרא מפורשת. אני לא רואה אותו. שאתה לא רואה, אתה לא יודע כמה דברים עוד, אתה לא רואה בבריאה של הקדוש ברוך הוא. יש מלא דברים שהחוקרים לא הגיעו להם בכלל. אבל צריכים לדעת שיש סדר בבריאה, וכשיש לאדם סדר בראש ואין לו יותר מדי רצונות, אתה שמח במה שיש לך, ואתה מאושר, ואתה לא בן אדם גאוותן, ואתה לא בן אדם שמרגיש שהכל מגיע לך, ושכל מקום שאתה מגיע, כולם צריכים לרעוש ולרעוד מפניך. לא, אתה צריך להיות כסקופה נדרסת. שייף עיל ושייף נפיק. נכנס בהכנעה, יוצא בהכנעה. אף פעם לא מראה לאנשים אני ואני. מי אני ומה אני? בפרט שנכנס לבית מדרש, כמו שאמר אחיתופל לדוד המלך, בית אלוקים נהלך ברגש. כשנכנסים לבית מדרש, אתה לא מלך ולא כלום. אתה המלך צריך להתכנס פה בהכנעה, כי פה זה ביתו של השם. אז זה כל אחד צריך לדעת. ברגע שאנחנו באמת נהיה נכנעים, ונהיה אנשים שלא תופסים מקום, ולא כועסים, ממילא לא נכעס על כל דבר, כי לא מרגישים שמגיע לנו יותר מדי. למה אדם כועס? מאיפה כעס מגיע? מהגאווה. הרי הגאווה היא שורש של כל המידות הרעות. יש אנשים שעובדים על 700 מידות. יש אחד בא, יש עץ גדול. אז הוא מתחיל להוריד מעץ את הענפים, ענפים, ענפים. ויגמור שנה הבאה. אחד בא אומר, אל תעזוב אותי. הולך, מביא מסור שרשרת, מוריד טובי למטה. רוצה לעקור את הכל מהשורש? גאווה, שורש, כל מידות הרעות. אין גאווה, אין מידה רעה אחת. כעס בא מגאווה. קנאה בא מגאווה. הכל בא מגאווה, היא השורש. שורש כל המידות הטובות, ענבה. זהו זה. הרגע שהאדם ענב ושפל ברך, ולא מרגיש שמגיע לו כלום,
שום דבר לא מכריס אותו, שום דבר לא נגרום לו לקנה באחר. למה? מה יש לאחר? שיהיה לו, יהיה לך אשר לך. למה לי אין? בגלל העוונות שלי ובגלל חשבונות שמיים. אדם צריך לדעת. זה כתוב פרש. אדם לפני שנולד בעולם הזה, רבותיי, הקדוש ברוך הוא שאל אותו. מה אתה רוצה? אתה רוצה להיוולד עשיר או עני? שאל אותו. אם אדם היה זוכר את זה, היה רגוע. יש אנשים אמרו, ביקשו מה כשבחו, מתחננים אליו שיעשו אותם עניים. למה? גילגול שעבר הוא היה עשיר ונכשל בעבירות. אמר כשבחו, תראה, בניסיון הזה הוא לא עומד, שהוא הוריד אותו עני. עכשיו, הכי קטע שהוא מגיע לעולם הזה, הוא צועק כל היום, למה עשה אותו עני? אתה ביקשת, רק הוא לא זוכר. עכשיו, לא תן האדם לזכור מה היה, מה היה זיכרון בדברים, מה לא היה לבחירה לאדם בכלל. הוא ביקש להיות מכוער. למה אני נראה ככה? למה אני מכוער? ביקשת להיות מכוער. הוא ביקש להיות יפה. כל אחד כפי בקשתו, זה מה שקיבל. והטענות שלו על מי? לא עלינו, עלינו תלותיכם כי אם על השם, תתוען על השם. האדם עצמו. אז אם האדם באמת חי בהרגשה שאני, כל מה שאני מקבל זה חסד אל כל היום ולא מגיע לי כלום, אז הוא אף פעם לא כועס, ואף פעם לא רוטן, ותמיד הוא שמח בחלקו, ותמיד הוא נותן תודה על חלקו. גם זה לא מגיע לי, גם זה חסד השם. אז בקום ארון, אינו מן המידה. וזה הפרשיות הללו שאנחנו מדברים בעשיית המשכן, זה אמנם עשיית המשכן הגשמי, החיצוני. אבל עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, פה צריך גם לעשות את המשכן, את מקום הארון, שהוא אינו מן המידה. לבנות את הכל בצורה נכונה. לדעת שהאדם עצמו הוא אמור להיות משכן לשכינה. כמו שהיו הצדיקים. זה היו הצדיקים, משכן לשכינה. היו מבוטלים בתכלית הביטול למי שאמר והיה עולם. שום רצון עצמי אין להם. בשביל זה תראו שבשביל הצדיקים למות על קדושת שמו יתברך, זה הדבר הקטן בשבילם. אני לא רוצה כלום, במילא אני... למות אז למות. כי במילא אני לא צריך שום דבר. זה דבר שצריך לקנות אותו. אם אדם לא יקנה אותו, העולם מושך להפך. תדעו לכם, העולם מושך את האדם לחומריות, ל- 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 לשטויות, להבלים, ולחשוב שכמה שאני אעשה יותר, אני אהיה מאושר יותר, וזה שקר. כי כמה שאתה עושה יותר, תהיה יותר צמא. כמה שתהנה יותר, אתה תרצה יותר הנאות. זה לא נגמר. אני לא מכיר אחד שהלך לטיול וחזר ואמר, וואו, זהו, נרגעתי. על הטיול הבא, נתכנן אותו הרבה יותר חזק. מה טיול הבא? לא משהו עולם עכשיו. אחר כך, הטיול הבא ייגמר? לא ייגמר. הטיול הבא. הטיול הבא, וטיול הבא, וטיול הבא. וזה, זה, ככה. הבטחתו תמיד שפעם הבא יהיה הרבה יותר טוב. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. העולם הזה מלא פיתויים. העולם הזה מלא שקרים. כל העולם הזה היה עלמא עלמא דשיקרא. שקר אחד גדול. אמת, תורתנו הקדושה. אם אדם רוצה למצוא אמת, זה רק פה. כאן תמצא את האמת, כאן תמצא את עצמך באמת, זה אני, פה אני מוצא את עצמי בתוך התורה. ופה זה ספר הדרכה שכתב בעל הבית, זה הוראות יצרן, שאומר לך, אדוני, אתה יודע איך תהיה מאושר? לא צריך. ממרחק תביא לחמה, אתה חושב שאני, אלי זה, אח שלי, היום, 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 עכשיו, אשר אנוכי מצווך היום, התורה אומרת לך כאן ועכשיו, לא מרחקים, לא דמיינות, לא בלבולים. עכשיו, עכשיו, כאן ברגע זה אתה יכול להיות מאושר. איך? ברגע שאתה לא תתפוס מקום, לא תרגיש שמגיע לך, לא תרגיש שחייבים לך, לא תהיה בעל גאווה, אתה תהיה מאושר. אתה תהיה גאוותן, יהיה לך שאיפות יותר מדי לכל מיני דברים, אתה כל הזמן תרגיש חסר. גם עם אותם דברים שרצית כביכול ימולאו, תמיד יבוא ממלא מקום אחריהם. כשאתה תקבל את זה, אתה תרצה כבר משהו אחר. אמרתי לך מה אומר הבעל שם טוב. אומר הבעל שם טוב, למה השם לא נותן לאדם את מה שהוא רוצה? כי מה שיש לו הוא לא רוצה. זאת אומרת שזה לא יעזור, גם אם תוכל מה שאתה רוצה, אחרי שיביאו לך מה שאתה רוצה, אתה תרצה כבר משהו אחר. אז זה משהו אחר, משהו אחר, משהו אחר. את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. זו מנגינה שלא תיגמר לעולם, שותה מים מלוכים, נהיה צמא עוד ועוד ועוד, וזה לא מסתיים לעולם. לכן, צריך האדם לדעת לראות גדולי עולם. איך היו עוסקים בתורה? באיזה מסירות נפש? הרבה אנשים לא מבינים את הפירוש המילולי של המילה מסירות נפש. נפש, סתם אתה אומר מסירות נפש, זה בן אדם שקופץ לאש. מה זה מסירות נפש? מסירות נפש, המילה נפש, מי שלא יודע בארמית,
זה רצון. אם נפשך לומר, נפשך זה רצונך. מסירות נפש, מסירת הרצון. אני מוסר את כל רצונותיי הצידה, לא רוצה כלום. יש לי רצון אחד, רק פה. כלום, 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 לא מעניין אותי חוץ מזה. זה נקרא מסירות נפש. הצדיקים האלה מסירות נפש. היו כאלה שחיו בשיא העוני, הגמרא במסכת יומא אומרת שכל אדם, אתה, אני, אנחנו, כולנו וכל בני העולם, וגם אלה שעומדים בהפגנות בתל אביב במוצאי שבת, יתבעו אותם למה הם לא למדו תורה. שמאלני הכי רחוק יתבע למה לא למד תורה. למה לא למדת תורה? אומרת הגמרא, כולם חייבים בתלמוד תורה. בין אני, בין עשיר, בין בעל אישה ובנים, שאינו בעל אישה ובנים. בין בעל איסורים, בין שאינו בעל איסורים. בין צעיר, בין זקן. כולם חייבים בתלמוד תורה. ואומרת הגמרא, בשעת הדין, שיבוא אדם לשמיים, וישאלו אותו, למה לא עסקת בתורה? הוא יאמר, ריבונו של העולם. למה היית רשע? ריבונו של העולם, יפה הייתי. הייתי בן אדם בחור יפה, והיה לי פנים יפות, והיה לי לוק. הייתי עם לוק, ריבונו של העולם. לוק. יפה. והיה לי חביבי פוטנציאל, והייתי הולך ברחובות, והשם יצילי, ריבונו של עולם, הסתובבתי עם כל המי ומה. יגיד לו הקדוש ברוך הוא, תגיד, והייתי טרוד ביצרי. יגיד לו הקדוש ברוך הוא, תגיד לי, כלום היית יפה יותר מיוסף הצדיק? ואמרו עליו על יוסף הצדיק שהיה בבית אדונו במצרים, והייתה אדונתו. מי זה? זילחה, אשתו של פוטיפר. הייתה בגדים של עבדה שלוש שחרית, לא שלו ערבית, ערבית שחרית, בשחרית מוסף, מוסף מנחה. פללה ארבע תפילות ביום, אפילו נעילה היא עשתה. כל יום חמש סוגי בגדים. וכל הפר של העולם עומדת מולו בתפיפייה ביותר, ולא זן עיניו ממנה. אם יבוא אחד עני ויגיד, עני הייתי עסוק, הייתי בפרנסתי. אמרו לו, תגיד, כלום היית יותר עני מהלל הזקן? אמרו עליו, הלל הזקן, שהיה הולך לעבוד. והיה מסתכר בתרפעיק אחד, תרפעיק זה מצביע קטן, כמו היום 50 שקל, 50 שקל יומית. היה הולך לבית המדרש ומשלם חצי משכורת, חצי תרפעיק לשומר בית המדרש. אבל אותה מי שהכנס לשיעור, שלם חצי תרפעיק, חצי משכורת יומית. יש פה מישהו גבר כזה, שאם עכשיו הייתי לוקח חצי משכורת יומית להיכנס לשיעור, מי היה נכנס? אני הייתי לומד לבד. אף אחד היה נכנס לפה. חצי משכורת יומית, יאללה, מה זה הרבנים האלה? רבותי, הלל הזקן משלם חצי משכורת יומית לשלם. יום אחד, לא היה לו מה לשלם לך לשומר בית המדרש. מה אתה חושב ששומר ויתר לו? אין לך כסף, שער בחוץ. שער בחוץ, שער בחוץ. מה, אני אפסיד את הדרשה, את השיעור תורה של שמעיה ואבטליון וגדולי הדור? אין מצב. אתם יודעים מה הוא עשה? חורף, גשום, שלג, קרח בחוץ. חמש מינוס. עלה לגג. ושם את האוזן שלו על הארובה. אתם יודעים, בבית הכנסת הייתה ארובה. ארובה זה עיגול, חור, סגור, עם איזה זכוכית, שדרך זה נכנס אור לבית הכנסת. והוא שם את האוזן שלו בארובה ככה להקשיב לשיעור. קור אימים. הוא ישר על הארובה ושמע. שמע את השיעור. וירד עליו שלג. וכיסה אותו 4 אמות של שלג. 2 מטר שלג. הוא מקשיב. אמר לו אבטשמעיה לאבטליון, אבטליון אחי, תגיד לי, מה זה? לא נראה לך שנכנסה שבת? איזה חושך. הסתכלו, ראו דמות אדם בערובה. עלו למעלה, פינו את השלג, ראו שזה הלל. לא יקרה שבת. התחילו להדליק לו את התנור ולחמם לו מים בשביל לחלץ את עצמותיו, הוא היה מסוכן, יכול למות. אמרו, ראוי זה נחלל עליו את השבת. אני יכול להגיד לך, תגיד, היית יותר עני מהלל. זה היה משלם חצי משכורת יומית ממה שכבקושי הרוויח, היה משלם לשומר בית המדרש. אז מה אתה אומר לו, עסקת בתורה כאילו, אין לך כסף. והנה הלל, מחייב את העניים. מי מחייב את העשירים? אחד יגיד, הייתי עשיר, לא היה לי זמן ללמוד תורה. כאילו, מה היית עשיר יותר מרבי עזר בן חרסום? אמרו שהניח לו אביו 1,000 עיירות בים, וכנגדם 1,000 ספינות בים, וכנגדם 1,000 עיירות ביבשה. אתם יודעים כמה כסף? הוא אי אפשר לספור אותו. רבי אליעזר בן חרסום עשיר מופלג. והיה הולך עם שק של חיטה על הגב כמו עני, מעיר לעיר ללמוד תורה. מי שיראה אותו, אומר, זה הכי עני בעולם. יש לו מיליונים.
תגיד לי, איך הוא היה לו זמן לעסוק בתורה? אתם יודעים, במדרש מספר שיום אחד רבי אליעזר בן חרסון היה הולך בדרך ועבר דרך הכרם שם וכתף מהענבים, זה כרם שלו, האוטו הפועל. עכשיו הם לא יודעים מי זה בעל הבית, תפס אותו, התחלע אותו מכות, זה אתה הגנב, אה? הכניס אותו לתוך שק ואמר, זה, אני זרוק אותך לתוך הים, הלך להרוג אותו. אז הוא אמר ככה, אוי לך רבי אליעזר בן חרסון, אוי לך. הוא שמע, שמע את השם, נבהל. זרק אותו על הרצפה וברח, אמר, זה הבעל הבית, מלא איזה פחד. הפועל לא יודע מי זה הבעל הבית, שתבינו איזה עני, הוא משחק אותה. אומרת הגמרא, אחרי זה רבי אליעזר בכה. אמר, בואי נה, השתמשתי בכתרה של תורה, אמרתי את השם, אמרתי רבי אליעזר. תנה, הושחרו שיניו מתעניות על מה שאמר, שכביכול להשתמש בזה שאמר אני רבי אליעזר. איזה אנשים אלה? אבותיי, כל אחד צריך ללמוד, תראה את האנשים האלה. איך, אפילו שהיה עשיר, שם את כל העולם בפינה. זה היה אני, יש לך כסף, לך תאכל איזה משהו. אחרי תן לשמוע תורה, מזון לנשמה שלי. תראו איך האנשים האלה, רבותיי, התייחסו לעולם הזה והתייחסו לעולם הבא. מה ראו עיקר, מה שמו כתפל בשבתפלים. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הכל זה פה, בראש. מה אתה תחליט, זה מה יהיה. אתה תחליט מה יקר לך ומה לא. דוד המלך אומר, אני אגיד לך, לי, טוב לי, תורת פיך מאלפי זהב וחסד. תגיד את זה מישהו אחר, אגיד לך, איזה... מה התורה, קח, קח את התורה, תביא כסף. הוא לא יודע לייקר את זה. אם אני אבוא היום לאדם שלא מבין ביהלומים, ואני אגיד לו, תקח יהלומים, תגיד לי, מה, אתה מסתל בטל, תביא לי יבנים? הוא לא מבין ביהלומים. היה אחד הגדולים, אחד מהתנאים, שהיה לו בן, מי זה היה? רבי יוסי כמדומני. היה לו בן, שקראו לו, אמרתי את השם שלו, אני זוכר אחר כך, הבן שלו הזה היה לומד תורה, יום ולילה. יום אחד הוא בא לאבא שלו, אמר לו, אבא, מה זה? כתוב טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וחסד, ואני אין לי כסף. אני הולך ברחוב, אין לי כסף, יש שם גלידות, יש זה, אין לי כסף. אמר לו, שלך זה שווה יותר מכל הכסף שבעולם. ידע לך, כל מילה של תורה, זה כל העולם כולו. אתה עשיר שם עשירים. טוב? יום אחד, אמר, טוב, אבא אמר, אבא אמר. יום אחד הוא הלך למעבר בשוק, ראה גלידה, אמר, תביא לי גלידה. אמר לו, אתה יודע כמה זה עולה? אמר, יש לי מלא. תביא לי צילון, שים כדור כזה, כדור כזה, כדור סל, כדור עף, כדור רגל, שים, סלו, כזה. כסף. אמר לו, אני אגיד לך הלכה. אמר לו, מה הלכה? אמר לו, כן, הלכה, זה טוב לי תורת מלפי זהב וחסד, נדד לך הרבה יותר. אמר לו, ילד, לך לפה, שבוך את כל העצמות שלך, מה תברע? מה זה? הלך הביתה, ישב בך. אבא שלו בא, איפה הילד? אתה מה אתה בוכה? אבא, אתה שקרת אותי. אני שקרתי אותך? מה? אתה אמרת, טוב לי תורת פיך מלפי זהב וחסד, הלכתי לרום הגלידות, לא נתן לי, הלכתי עם הסוכריות, צחק עליי, הלכתי, אף אחד לא מקבל את הצ'קים האלה. מה אמרת, אני עשיר, אין לי כלום. אבל אני הבנתי אותך. בוא רגע, הוא בעצמו, אבא היה עשיר. נתן לו יעלום, אתה רואה את היעלום הזה? זה שווה מיליונים. קח אותו. לך. לך לשוק, למוכר גלידה, ושאל אותו כמה זה שווה. הלך אצלו ומסתכל, אמר, ארבע וגבים גלידה. בואו, תמשיך הלאה, לך לירקות. זה ארבע קילו מלפפון, שמונה קילו עגבנייה, תשע קילו זה, קיצור, תקבל ארגז יפה. תמשיך הלאה. מסתובב, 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 והכי יקר שהוא קיבל זה, אולי מישהו אמר לו 1,000 שקל, אמרו לו, הוא הגזמת. אמר לו, עכשיו, לך לבורסה. כנס שם, איפה שמביני מהלומנים. הביא את זה, שדעים שלהם יצאו מחוריהם. איפה הזקת כזה? זה אין יענום כזה בעולם, זה של כדרי מלכים. מי יש לו כסף לשלם דבר כזה? זה 500 מיליון דולר אולי? מאיפה? אני לא מבינה במה הולך כאן. מהשוק, עד כאן, אתה יודע כמה עלה המחיר? אמר לו, אבא, אתה מבין? הם לא מבינים ביהלום, הם מרחים את זה ב4 תפוחי אדמה, 8 עגבנייה ו6 מלפפון.
הוא מעריך את זה בכשמונה כדורי גלידה של ארבע גביעים. בוא לפה, שני גביעים משוקדים, בוא לפה, תשמע מה יגידו לך. מי שמבין ביהלום יכול להסביר לך מה זה יהלום. אמר לו, בשוק, אם לא מבינים מה זה תורה, אני אגיד לך הלכה. מה לך, מה אתה בבית המחון? לא מבין בתורה. אומר בשמיים, כשאדם יגיע, יראה מה שווה התורה שלו. רק אז אתה תבין, מה זה היה כל מילה של תורה שבאת לשיעור. כל מילה של תורה שישבת וקראת בעצמך בשבת, בלילה לפני השינה, 5 דקות אם קבעת לעצמך, 10 דקות. עשית לעצמך איזה שיעור ביום. עוד איזה, חטפת פה איזה תהילים, פרק ועוד פרק ועוד איזה משנה. אתה תראה בשמיים כמה זה שווה. וואו, וואו, וואו. איי, כמה אתה תכעס על עצמך שלא לקחת עוד ועוד מזה. ואם אדם עושה חשבון, מה אני אבוא לשיעור? מה אני אספיק בשיעור? בוא נעשה חשבון. הרי עכשיו שעה, השיעור התחיל ב8:30. אני אגיע ב9:10. מה נשמע? 20 דקות? בשביל 20 דקות תלך לשיעור. מה נשמע? רבותיי, הגמרא מספרת על בר ברב דחד יומה. אתם יודעים מה זה בר ברב דחד יומה? בר ברב זה תלמיד ישיבה. דחד יומה תלמיד ישיבה של יום אחד. מה פירוש? הוא היה הולך 30 שנה ברגל, לומד תורה יום אחד, חוזר הביתה 30 שנה. כמה זמן הוא הלך בשביל ללמוד תורה יום אחד? שנה, נכון? הוא הלך שנה ללמוד יום אחד. בואו נעשה חשבון עכשיו. כמה ימים יש בשנה? 365, נכון? 365 יום בשנה. תעשו לי 365 כפול 24 שעות. מישהו יכול לעשות לי את זה מהר? קח מחשב. תעשה. אני רוצה שזה יצא מדויק עד לדיוק האחרון. 365 כפול 24. כמה הגעת, כבוד הרב? 8760. קח את ה-8760 הזה ותחלק אותו, ל-24 שעות שיש ביום. לכמה הגעת? לא, אנחנו עשינו את זה הלוך ושוב. אנחנו עשינו 365 יום כפול, אנחנו 365 יום, אחר כך אנחנו צריכים לחלק 365 יום, לחלק, הפוך, לחלק 365 יום ל-24 שעות, לאן נגיע? לא, אנחנו מגיעים ל-365, יפה. אותו דבר. תעשו חשבון כמה זמן הבן אדם הזה הלך כדי ללמוד שעה. כמה זמן הוא הלך כדי ללמוד שעה? אם הוא בשביל 24 שעות הוא הלך 365 יום, כמה זמן הוא הלך בשביל ללמוד שעה? לא, בשביל שעה כמה הוא הלך? 365 יום הוא הלך בשביל שנה, בשביל יום. אז כמה הוא הלך, כמה זמן הוא הלך בשביל ללמוד שעה אחת? בואו נחלק, איך זה יוצא? 365 נחלק ל-24 שעות, כן, 365 נחלק ל-24 שעות, כמה יצא לנו? 15 שעות הוא הולך בשביל ללמוד שעה. כמה שעות הוא הולך בשביל ללמוד חצי שעה? 7 שעות. יפה. כמה שעות הוא הולך בשביל ללמוד 10 דקות? כמה זה יוצא? תחלק 7.5 ל-3, בערך שעתיים כדי ללמוד 10 דקות. האם יש פה מישהו שעשה שעתיים הליכה בשביל ללמוד 10 דקות? שעה בשביל ללמוד 5 דקות. דרך אחת בא מצפת לשיעור פה, לא יודע מאיזה מקום ששעה נסיעה, לא ברגל, נסיעה, הוא בא שומע 5 דקות חוזר הביתה. מה אתה אומר עליו? הלאה, זה לא נורמלי זה. אם היינו מבינים ערך של תורה, היינו מבינים שזה דבר שאין לו מחיר, אין לו מחיר. אדם הגיע לשיעור גם אם הגעת לשמוע דקה. הגמרא אומרת לעולם מה למנע אדם עצום בית המדרש אפילו שעה אחת. אין לזה ערך, אין לזה, אלו דברים שאין להם שיעור. הפאה והביקורים והרעיון. מה בסוף כתוב? בתלמוד תורה כנגד כולם. עם כל אלה שספרת אין להם שיעור, זה בכלל, זה כנגד כולם שאין לו שיעור שאפילו אות אחת, תיבה אחת, זה עולם ומלואו. אז מה אדם מבין להעריך בעולם הזה? הוא לא יודע להעריך. אבל כשאדם יגיע לשמיים שם למעלה ויראה, וואו, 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 מה יכולתי לצבור מכל מילה של תורה? כמה פעמים ויתרתי על שיעור בגלל שהפסדתי את ההתחלה, שום דבר בן אדם. אין. אתה תלך תשמע אפילו כמה מילים, זה רווח. ולפעמים, דווקא, אותם המילים שאתה הגעת אצלם, זה בדיוק מה שהיית בדיוק צריך לשמוע מכל השיעור. לפעמים יש 4 מילים, ככה נכנסים לך כמו איזה טיל לתוך הראש, ודווקא הם עזרו לך לשנות את דעתך באיזה עניין כזה או אחר. וזה לא פעם אחת ופעמיים קרה לי עם אנשים.
שמעת, אתה לא מבין, שמעתי משהו כמה דקות, אתה לא יודע, זה שינה לי איזה דבר שהיה לי בראש, וזה ממש סידר אותי. מה אדם יודע מהחיים שלו? לכן רבותיי צריכים לדעת, שטוב לי תורת מיכה מאלפי זהב וכסף. כל השטויות של העולם הזה זה הנאות שגוררות, גוררות, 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 ואף פעם אתה לא מאושר. בתורה זה גורר, אתה רוצה עוד ועוד, אבל תמיד באותו רגע הנאה היא מלאה, ותמיד אתה רוצה להמשיך. ואף פעם זה לא עושה לך חסר. הנאות של עולם הזה עושים חסר. אכלת הרבה, נהנית, אחרי זה, איי, כל מי הבית שלה, איי, יכול לזוז, איי, אני כבד, איי, חבל שאכלתי הרבה. אדם שתה הרבה בפורים, איי, כואב לו הראש, איי, הוא רוצה לישון, איי, הוא מדרור, הוא לא יכול ללכת, צריכים לסחוב אותו, שים לו על כפיים, יסעו לך, אחר כך למחרת, יש לו כאבי ראש מהשתייה של אתמול, ואחרי יומיים השתייה של שלשום. ולכן על זה הדרך, וזה חורבן העולם. לא תראו בעולם הזה הנאה שלמה, אין דבר כזה. כל הנאה שמסתיימת, עבד הטעם. אדם סביע, תראה לו סטייק הכי טוב בעולם, אדוני ידע. אין מצב, אין מצב. מה אין מצב? תראה איזה סטייק. שיהיה סטייק, בואי נעת. זהו. אני יודע, אמרתי לכם פעם, היה איזה אחד בלען, אוהב לאכול. אוכל, אוכל, אוכל. שהוא רואה אוכל, הוא בבית הצפון שלו. הוא אוכל עד שהוא נחנק. אין, הוא אוכל עד שאין מקום לדחוס יותר, זהו. יום אחד הוא הגיע לאיזה מקום, והביאו לאכול. כשהביאו לאכול בהתחלה כל מיני סלטים, כל מיני זה, בילע. אחרי זה הביאו עופות בילע. כשהוא הביאו את העופות, הוא חשב שזה נגמר. אז הוא אכל, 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 פתאום הביאו סטייקים, הוא לא יכול כבר להכניס. לא יכול להכניס יותר, אבל בואי נה, מה זה, אתם השתגעתם, למה לא אמרתם לי מההתחלה? אני לא ידעתי שיש אפיקומן. אחד לא גילה לי את הסוד הזה, למה לא אמרתם לי מההתחלה? אז מישהו אמר לו, מה הבעיה, אחי? לך לצד, תכניס אצבע, תקיב ובתוכן. אמר לו, משוגע, אם הייתי יכול להכניס אצבע, הייתי דוחף עוד נקניקייה. אביא לו מקום לאצבע, לא נשאר לו למזרוב הזה. אצבע, איפה יש מקום לאצבע? הכל סגור, נחנק, אין לו מקום. לא רוצה אצבע, יכניס. אתם יודעים, הרומים, רומי, המלכת רומי הידועה, הרומים היו על המנוצה רומית. אתם יודעים איזה, תראו איזה מטורפים אנשים, תראו מה זה גובה התאווה המטורף שיכול להיות לאדם. תאוות האכילה. הם היו, אצלהם, אכילה זה היה פולחן. יושבים, אוכלים, מהבוקר עד הלילה. איך אפשר לאכול מהבוקר עד הלילה? תגיד, אתה משוגע? גבינות, ביצים, דגים, אוכלים, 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 אוכלים! ואחרי זה מביאים בשר. אבל אין מקום. מה הבעיה, אחי? יש נוצה בכיס. חוץ מכבודכם, כבוד המקום ומכבודכם, הולכים לצד, מוצאים הכל, מתחילים את האכילה מההתחלה. עוד פעם אוכלים, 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 נהנים מהאוכל, מתחילים מההתחלה. דרך אגב, בהלכה מופיע, שמישהו עושה דבר כזה, עובר על איסור בל תשחית. אסור לעשות אפיקטויזן. מה זה אפיקטויזן? אפיק תפי זין, להוציא את עודף המזון. זה נקרא בל תשחית. אכלת ואתה משחית את האוכל, אתה מוציא אותו החוצה. אצלם אין בל תשחית, אין כלום. כל הגוף שלו הוא חתיכת בל תשחית אחד מתחילה ועד סוף. אתה רואה בל תשחית מהלך. כל הבן אדם הזה הוא בל תשחית. אז מה בל תשחית? זה החיים שלו, הוא משדרו. אז הוא מקיא ואוכל עוד פעם, מקיא ואוכל עוד פעם. אח שלי פיל חי הרבה יותר טוב ממך, הוא יכול לאכול כמה שהוא רוצה ולא צריך להכניס אפילו אצבע, הכל בסדר. אז היית נולד פיל או נולד אני יודע היפופוטם, אוכלים, אוכלים, כל הזמן תראה אותם ככה. תראו לספארי, תראו כל הזמן. לא פסיק פומה מגרסה. מה? כל העין שלו זה אוכל, זה בהמה. זה המטרה שלי, זה נולדתי, נולדתי להיות היפופוטם, נולדתי... שמה שם נתן לך דעת, תגיד לי, להיות סוס, להיות חמור, להיות היפופוטם. אדם הראשון כשאמר לו הקדוש ברוך הוא, הלו, קוץ ודרדר תצמיח לך, קילל אותו, זלגו עיניו דמעות, אמר ריבונו של עולם, אני וחמורי נאכל באבוס אחד, מה נהיה כמו חמור? לא, דרגע, בזעת הפך תאכל לכם. אתם יודעים מה זה בזעת הפך תאכל לכם? אתה לא תהיה כמו חמור אוכל כל היום. אתה תזיע, אתה תאריך את האוכל, אתה תאכל כמה שאתה צריך, ואתה תצא עוד פעם לעבודה. אתה לא תהיה סוס. אדם הראשון התבייש להיראות כמו בעל חיים. ואתה היום אנשים מתגאים להיות בעלי חיים. ראיתי פעם מסעדה, המזללה. זיכרונו לברכה לחיי העולם הבא, מזללה. תגיד, אתם מטורפים, מזללה, זה שם של בני אדם שמכבדים את עצמם. מה אתם זוללים? זולל וסולה וסובה. אל תהי בזוללי בשר, בסובעי יין ובזוללי בשר למו. זה היה בן אדם, סוללים. רבותיי, הכל מאבד טעם ומאבד עניין.
שיש לכל דבר את הכיוון שלו, את הרגולג'ים שלו. אני יודע כמה אני אוכל, במידה, במשקד ובמסורה. אני יודע, בחג צריך לאכול, אז אוכלים, יש מצווה, אז קונים בשר, בקר, מהנגין. אבל הכל זה בצורה מכובדת, בצורה... עכשיו יושב לפולחן של אוכל, וזה כל מטרת חייו. חלילה, צדיק אוכל לסובע נפשו, או בטן רשעים תחסר. צדיק לא אוכל לסובע בטנו, סובע נפשו. אוכל? טוב, אהוב, בליה. לא ישיב ידו מבליה. אוכל ואוכל ואוכל. עובר ממנה למנה. מה זה? עובר מעולם לעולם, מבריאה לעשייה, מעשייה לעצי. הוא עובר עד עצילות, מגיע עד שמרו. הלו, בן אדם, זה המטרה של החיים שלנו, זה ודאי לא. לכן, רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת שמה שהרב כותב לנו פה, רבותיי, זה דרך חיים, זה יסודות, יסודות, יסודות. אנשים מבולבלים, אני אומר לכם, מבולבלים על כל המוח שלהם. אני היום מסתכל על בני אדם, ואתה רואה אנשים... לא, אין אנשים לא טובים, אנשים מבולבלים, טועים בדרך. ובדילנו מן הטועים, אמרתי לכם זה הרבה פעמים. ברוך אלוהינו שבראנו כבודו, ובדילנו מן הטועים. איך כתוב טועים, רוי? עם תת או עם תף? אם שמת לב, טועים עם תף. מי יודע מה הבדל בין טועי בתת לטועי בתף? טועי בתת זה טעות. טעיתי, 2 ועוד 2, 5. טעות, 4. טועי בתף זה טועי בדרך. באמצעי הוא האיש, והנה טועי בשדה. טעות, אדם שטעה בדרכו, טעיתי כסה עובד. איך כתוב טעיתי? תף, עין, יוד, תף, יוד. טעיתי כסה עובד. טעות, טועי בדרך. הבדילנו מן הטועים, איפה טועים? בדרך. הולכים בשבילים. אומר הרבינו משה חיים נוצרתו, בזה אני מסיים בספרו בסילת ישרים. אומר הרב ככה, העולם הזה דומה לגן המבוכה שהוא שעשוע המלאכים. אתם יודעים, למלאכים יש שעשוע. מה השעשוע שלהם? מלאכים של גויים. יש להם גן, ויש להם, היום איך קוראים לזה? מבוך. מכירים מבוך? היום יש גם כאלה שעשו מבוך מהעצים. יש כאלה. אז למלאכים היה את זה, ואדם שצריך להגיע לארמון של המלך, הופ, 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 בוא נראה אם אתה יודע להגיע. בוא נראה מי יגיע לארמון המלך. המלך אמר שמי שיגיע ראשון יקבל חבילה. אומר הרב, יש טיפש. אתם יודעים מה הטיפש אומר? הטיפש לא לומד אפילו מטעויות של עצמו, והפיקח לומד מטעויותיהם של אחרים. כתוב שמי ששומע בכל ההורים שלו, מי שמכבד את ההורים שלו, נכון? כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. מה זה יאריכון ימיך? חז"ל כבר לימדו אותנו שזה בעולם שכולו טוב. אמר אחד הגדולים, תשמע טוב, יאריכון ימיך זה לאו דווקא באמת באורך של הימים. יש בן אדם שהוא בן 10, יש לו ניסיון של ילד, בן 10, בן 20, ניסיון של בן 20, בן 30, ניסיון של בן 30, בן 70, ניסיון של בן 70, 90, ניסיון של בן 90. כל אחד לפי ניסיונו הוא. אז הוא צריך לעבור בדרך הרבה דברים כדי ללמוד מניסיון עצמו. אדם שמקשיב להורים שלו, מקבל את ההורים שלו, הוא שומע את העצות שלהם, הוא מקשיב להם. הוא יכול להיות בן 10, אבל יש לו ניסיון של אבא בן 70. אז הוא בן 10, אבל הוא כמו בן 70. הרי אני כבן 70 שנה. למה? אני לא צריך להגיע לגיל 70 כדי לדעת ללמוד. אבא אמר לי. אבא אמר לי, אז אני עושה. אומר הרב, דע לך בעולם הזה שאנשים טיפשים. הם נכנסים לגן המבוכה של המלך, הוא מחפש הדרך בעצמו וכל רגע נתקע בעץ אחר. אבל יש אחד, משה רבנו, למה הוא דומה? לזקן היושב על פרשת דרכים, ככה אומרים חז"ל. מה אמר משה? הנה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. זקן יושב על פרשת דרכים. אתה יודע מה זה פרשת דרכים? ארבע כיוונים. פה. סלח לי, איך מגיעים לפה? סיים, הנה. עוד פעם ימינה, שמאלה, ימינה, הגעת. זה לא מוציא ממנו, אני אחפש. סובב אחבל. חסכת זמן, חסכת כאב ראש, חסכת פקקים, חסכת דלק, חסכת עצבים. 10 דקות הגעת. אומר הרב משה חיים לוצאתו, עליו ושלום, העולם הזה גן המבוכה. יש צדיק עומד בצד, תלמידי חכמים, גדולי דורות, אמרו לך, אדוני, ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, הגעת ליעד. GPS! או לא, אני אחפש לבד. איך קוראים לזה? הוא מחפש את עצמי. לך למראה, אחי, תמצא את עצמך. הוא מחפש את עצמו, אבל. מה אתה מחפש? איפה יש לך לחפש? התורה מגלה לך את כל הדרך, מתחילה ועד סוף. איפה היעד האמיתי שצריך אליו להגיע? לכן, רבותיי, אחים יקרים, אהובים וחשובים, צריכים לדעת, אנחנו צריכים להכיר את האמת. מי שיתאמץ בשביל להכיר את האמת, ויהיה מוכן להקריב הכל למען האמת, וידע שכמה שתשתה יותר מהנאות העולם הזה, זה יותר מלוח ותהיה יותר צמא וזה לא ייגמר לעולם. אבל לדע לך, ברגע שהתורה תלמד אותך להגביל את עצמך וליהנות מהקיים וממה שיש, לדע לך, אתה תהיה האדם הכי מושר בעולם.
הרב שטיינמן עליו שלום, אמרתי לכם, מי שנכנס לבית שלו ושל גדולי ישראל, כמו הרב שח, הרב שטיינמן, חמי עליו שלום, הרב בנימין יהושע זילבר, סלם השלום, סלם גדול כל ישראל. היית אומר, פה גר העני הכי גדול בעולם, ואתם לא מבינים איזה עשירים גרו שם. אנשים שצחקו לעולם הזה. היו רואים אנשים, איך אומר החזוני, שצדיק גדול מסתכל על אנשים שהם מתעסקים בענייני החומר, והם רבים על זה, הוא אומר, זה כמו אבא שרואה את הילדים שלו רבים על ארמון חול בים. טיפשים, זה עוד מה? זה ארמון חול. ארמון שלי! זה ארמון, זה לא שאתה... זה חול טיפש. אבל זה ילד, זה ממש לא מפודר, הוא מה זה אותו דבר? אין, הוא לא מבין מה אתה רוצה בכלל. הוא עסוק בדברים כאלה גבוהים, למעלה משמר, ואתה מתעסק בשטויות האלה. בסדר? כל אחד מאיתנו יראה איך להתחזק בסייעתא דשמיא. כמה שנלמד יותר תורה ויותר נתחזק בתורה, אנחנו נהיה יותר מאושרים. דעו לכם, מתכון לאושר, ארון מקום ארון אינו מן המידה. ארון המזכה אותנו לעובדו בלבב שלם ובנפש חפצה, אמן כן יהי רצון.